כל המאזינים. אנחנו נמצאים עכשיו בשבוע שחל בו תשעה באב. על פי הגדרתו ומהותו, זה השבוע העצוב ביותר בלוח השנה היהודי. זהו שבוע שבו מגבלות רבות על האדם כפרט, ביחס ללבוש, ביחס לקיבוץ, על החברה בכלל, ביחס לשמחות, בניין ועוד פרטים רבים הכתובים בספרי הלכה. באותה שבת שהיא לפני תשעה באב, המכונה שבת חזון, קראנו את ההפטרה מספר ישעיהו בפתיחת הספר. ומה אנחנו מוצאים שם? דומה שהדברים נאמרו אך היום. ונייחד את הדיבור היום למגפה שאולי היום צריך לתת עליה את הדעת. למה אני אומר היום? נדמה שבסדר היום הציבורי חלה רגיעה מסוימת בכותרות הביטחוניות. ואם לאנשים יש זמן לחשוב מה קרה לארצות הברית, מה להוא וכדומה, הרבה יותר חשוב לתת את הדעת על מה קרה ומה קורה פה. וכה אנחנו קוראים בדברי הנביא, שמעו שמיים והאזינו ארץ. כלומר, הוא אומר הנביא שהוא רוצה להגיד משהו כל כך מזעזע, משהו כל כך מדהים בהגדרת המצב. ואיך הוא מגדיר את עם ישראל? כמעט כסדום היינו לעמורה דמינו. ואיך הוא מגדיר את מנהיגי ישראל? שימו דבר השם קציני סדום, האזינו תורת אלוקינו עם עמורה. דברים בוטים, בוטים מאוד. וכשהנביא רוצה לתאר את המצב שבו היו אז, הוא אומר כך: איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מילאתי המשפט צדק ילין בה, ואתה מרצחים. כספיך היה לשיגים סובך מעול במים, שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. אבל ואתה מרצחים. כלומר, הנביא, כשהוא רוצה להצביע על ההידרדרות בערב החורבן, עבדה קדושת החיים. אתה מרצחים. דומה שיש לתת את הדעת על מה שקורה כאן בארץ בפרט, ומה שקורה בעולם בכלל. כן, תופעת ההרג בעולם מוכרת. למין קין שקם על הבל אחיו והרגו, ועד לעשיו שהיה רגיל באומנות זו, ואף כשנשאל שרו של עשיו אם חפץ הוא לקבל התורה, אמר, מה כתוב בה? מי שנענה לא תרצח, אמר, מלאכתו ברציחי, על חרבך תחיה. לא בשבילו. כאן אין חידוש בכך שהאדם הוא היצור היחיד, המין היחיד שהורג את בני מינו. רבים מבני החיים, מבעלי החיים, חיים על התורה, אבל הם הורגים את זולת, טורפים אותו. וככה הכביש טורף חרקים, וזאב טורף כבשים, ואריה איילות, והקריש דגים, וכן הלאה. האדם הוא היחיד שהורג את בני מינו מבלי שום צורך, הוא כלל לא מתכוון לאכול אותם.
וזה מחמיר את הפעולה השבעתיים. לפני כשנה הייתה כתבה באחד העיתונים הגדולים והחשובים בעולם, וושינגטון פוסט, ואחד הכתבים הרציניים ציין מחקר של אוניברסיטה מפורסמת בארצות הברית. וכה כתב המחקר, אני מצטט: האמריקאים השקיעו כמות גדולה של כסף ומאמצים כדי להרחיק את המוות, והייתה להם הצלחה רבה. חולרה, טיפוס, אבעבועות שחורות, כל אלו חוסלו באמריקה. מחלות אחרות שהביאו למוות ניתנות לריפוי פשוט או למניעה מראש. אך הכסף והמדע גם יחד לא קירבו את החברה לפתרון או אפילו לשיפור של מגפה אחת, האלימות. במשך 100 שנים ואולי יותר, ארצות הברית היא המדינה המפותחת והרצחנית ביותר עלי אדמות. מאז 1980 כמעט 400 אלף אמריקאים מתו בידי בני עמם. זה בערך מספר האמריקאים שנהרגו במלחמת העולם והשנייה והראשונה גם יחד. אי אפשר להסביר את הנטייה הזאת כלפי אלימות בקביעה שבד עליה קלח, כי אמריקה היא חברה ללא חוק. אם נספור את מקרי השוד, ארצות הברית תופסת את המקום השני בעולם אחרי פולניה, והיא דומה לאיטליה, אוסטריה, צ'כיה, קנדה ואנגליה. מחקר מ-92 הראה כי היקף הפשיעה בלונדון גרוע יותר מניו יורק סיטי. אבל הרוצחים בארצות הברית רבים הרבה יותר. קצב הרציחות באמריקה גדול פי 10 מאשר שיעורו בצרפת וגרמניה, וכן הלאה. ובכן, באותה אמריקניזציה שעוברת על חברה בישראל, גם הדבר הזה לא נפקד. הלא כי סדום היינו לעמורה דמינו. סדום ועמורה היו. חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. אותן ארצות שבהן הפשע גדל והולך, מבני עמו, מבני תפיסת עולמו של עשיו וישמעאל. לא שזה מנחם אותנו, לא שזה משמח אותנו, אבל עובדה היא עתיקת יומין. אבל בניו של יעקב אשתם יושב אוהלים, בניו של ישראל שנאבק עם המלאך ויכול לו, בניו של העם העתיק שהכניס לעולם את ערכי החסד והרחמים, אותו עם הידרדר אל תהום הפשע, אל תהום הרציחה. לא רק פשעים קטנים של גניבה וכייסות וכן הלאה וכן הלאה, אלא רציחות נוראות הנעשות מדי יום ביומו. אותן רציחות שאני זוכר בשנות ה-50 תפסו כותרת ראשית בעיתון, זאת הייתה סנסציה. סנסציה שאדם רצח את רעהו, שיהודי הרג אדם. היום לצערנו בשולי העמודים, אלא אם כן זה קשור במשהו גרנדיוזי, בשולי העמודים. היום לצערנו שומעים כאן מצאו גבייה מתפוררת, שם גבייה מתפוררת. אז זאת יהודה? אז זהו עם ישראל? על זה בכה הנביא, מילאתי המשפט צדק ילין בה ואתה מרצחים? והלא פעם, גם כשנמצא אדם ערירי, נטוש, אי שם מת, יצאו זקני העדה הסנהדרין לבדוק על מה זה, יצאו ושחטו עגלה ערופה ועמדו והתוודו לו ידינו שפכו את הדם הזה.
ומה היום? עוברים לסדר היום. הלו, אם אותו מספר של נרצחים היה נעשה על ידי אויבים, על ידי ערבים, הייתה ישראל יוצאת למלחמה ללא צל של ספק, ללא שום פקפוק, להגן על ביטחונה ולהגן על אזרחיה. צאו וראו מה עשה חיל האוויר על הריגת שני אזרחים בקריית שמונה. איזו הרס. מיליונים הפצצות עלו, אולי עשרות מיליונים. מה עשו להם שם ללמדנו שדם יהודי איננו הפקר ושופכו להינקה? אבל למה רק כלפי ארצות ועמים ואויבים ופתח ואשף וג'יהאד וכדומה? ומה עם עם ישראל בפנים? בכנס שנערך על ידי משרד הרווחה מסר שר העבודה והרווחה אלי ישי שפשיעת הנוער עלתה בישראל בשנה האחרונה ב7.5%, הרבה יותר מאשר האינפלציה של הכסף. בשנת 98 טיפל שירות המבחן לנוער בקרוב ל-18 קטינים שלפני גיל 18, והיום זה גואה. עלייה חדה בפשיעת נוער, באלימות, סמים וכדומה. והיום זה מגיע גם לרציחות. וכאן עלינו לשאול, האם זה מקרה? וכאן עלינו לשאול, האם יש לזה גם סיבה הגיונית? לפני זמן כתב בארץ אחד העיתונאים החשובים שם, עוזי בן זימן, על חודש רצחני שגרתי, כך הוא כתב, במרכאות, בחיי מדינת ישראל. הכותרת הייתה במרכאות אצבע קלה על ההדק. והוא מתאר את מה שאנחנו לצערנו מכירים. בסכסוך, בוויכוח שהיה בין דיירי בית, בין שכנים, על נושא של ועד הבית, כמה אחד על רעהו והרגו. מקרה אחר, ריב בין אחים, הסתיים ברצח. לפני מספר ימים, אדם שביקש מעוברי אורח, מכמה חבר'ה שנסעו ברכב, לא לפגוע ב... רכבו, יצאו החוצה והרגעו נפש. ובכן, נערים ומבוגרים, זקנים וזקנות, אצל כולם זה קורה. ואז הוא כותב באותו מאמר, היום נופלים אנשים חפים מפשע, נרצחים בעולם על כל רקע שהוא, על כבוד, כמו איזה חברה שבטית קדומה ומפגרת. הישראלי חושב, אתה לא תאמר לי מה לעשות, אתה לא תעקוף אותי לכביש, אתה לא תפגע בי. הוא חי באווירה כוחנית, באווירה שמותר לו לעשות הכל. יכול להיות שימנו ועדת חקירה, יכול להיות שימנו קצין חוקר, יכול להיות שאחר כך ישלחו פסיכולוגים להסביר בכיתה ובבית הספר ולשכונה ולשכנים וכדומה. אבל זה לא עונה על השאלה. מדוע חוזר על עצמו אותו תהליך ואתה מרצחים? האם זה מקרה? גם אז זה הלך במקביל, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. זה היה חטאם של אנשי הבית הראשון שהנביא ישעיהו צופה את חורבנו. כנראה שהקומפלט הזה הולך ביחד. העבודה זרה, אותה פריקת עול של מלכות שמיים, אותה סגידה
לקוחות שנותנים לך את מה שאתה רוצה. זה היה טבעה ומהותה של עבודה זרה באותה תקופה. אותו גילוי עריות של השתוללות יצריו של האדם, שאין לו גדר, שאין לו בלם. וכבר אמרו חכמים שהדיברה האחרונה לא תחמוד, הקשה והחמורה והכוללת שבכולם, ומי שיקשל בה יוכל גם להיקשל בכל תשעת הדיברות הקודמות. כמו אז, גם היום עדים אנחנו לאותה התפוררות של מסגרת, אותו חישוק שהחזיק את החברה פעם, של מוסר, של ערכים, של אור לגויים, נעלם מזמן. אבל המתח הביטחוני שנמצא כאן, המהפך שובר הישראלי הצעיר כשבגיל 18 הוא מתגייס באותה חברה מצ'ואיסטית, הוא מאבד הרבה מן הריסון. אותם שנים שעוברות על הישראלי הצעיר מגיל 2 ואולי לפני כן ועד גיל 18, וכמובן גם לאחר מכן, כשהוא רואה בממוצע 15,000 מקרי רצח על המסך הכחול בטלוויזיה, שלא לדבר על כלים וערוצים אחרים, הורסים בפנים משהו, יוצרים בפנים משהו, הורסים את היהודי, הורסים את הצלם האלוקי, הורסים את הרחמנות שהיא יסוד הזהות היהודית. שלוש מידות באומה זו לימדו חז"ל: ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. ביישנים, כבר מזמן שכחנו מה זה, ותחת זה אימצנו את העזים שבאומות ישראל. הבושה נחשבת מזמן לתווית גנאי, למשהו לא טוב. הגאווה והחוצפה סימן העיקר הישראלי. רחמנים, גם זה נעלם, גם זה חסר. תופעה מאוד מעניינת, כל ארגוני החסד, כל הגדולים, יד שרה, יד עזרה, עזר מציון, מרפא לחולה, ועוד רבים רבים שלא אעריך בהם מבלי להמעיט את כבודם, כולם מנוהלים על ידי אנשים חרדים. אנשים חרדים. כשהיו שביתות קשות בבתי החולים, והחולים צמאו למים, ולא היה אף מי שירחוץ אותם, התנדבו מאות מאות אנשים חרדים לגמול עם החולים חסד, לעזור להם, לסעוד אותם. לא שמענו על אותם מתנדבים חילונים, לא שמענו, גם לא ראינו. כי באותה חברה מי שמתנדב באמת נקרא פרייר. מותר לו להתנדב בתנאי שתלווה אותו מצלמת טלוויזיה, בתנאי שהוא רץ לפריימריס, בתנאי שהוא צריך איזושהי דמות, איזושהי יחסי ציבור. אבל מה כן נערץ? מי כן נערץ? אותו אדם בעל שרירים, אותו אדם בעל עוצמה, אותו אדם שאיננו יודע לא חסד ולא רחמים. היה מנהיג ציוני ידוע ומפורסם שיצר את הביטוי במרכאות יהדות השרירים כאנטיתזה ליהודי הכפוף, הגלותי, המסכן, החיוור. היה מנהיג ציוני מפורסם שכתב מתי נזכה סוף סוף לראות גנב יהודי, אבל גם הוא לא חלם, גם הוא לא שאל על רוצח יהודי. זה גם אצלו
היה בלתי אפשרי, בלתי צפוי, מזעזע, מדהים, חולני. גם אותם אנשים שרצו את המהפכה הציונית, דחפו אותה, עודדו אותה, ארגנו אותה, לא חלמו שכך יהיו פני הדברים. לאחרונה, בכמה מקרי רצח חמורים וקשים, אחזה תדהמה שבעתיים, מפני שעושה המעשה בעלי תואר אקדמיים. האחד רופא מפורסם, השני דוקטור חוקר מפורסם, האחר סופר, אנשי רוח, אנשי מדע, ממיטב החברה. ועמדו החברים פעורי פה, לא האמנו, לא חשבנו, לא הכרנו אותו כך, איך זה יכול להיות וכן הלאה. לא מדובר בעברייני סמים, לא מדובר בעולם התחתון, כולם בעלי צווארון לבן, כולם בעלי דיפלומות על הקיר, כולם מתו בתים, אוכלים עם סכן ומזלג, גרים בשכונות יוקרה. נו, אז איך זה קרה? אז איך זה קורה? יש לנו היום ראש ממשלה חדש, יש לנו שר חינוך חדש. במקום להילחם בכל מיני תופעות שוליות, במקום להקדיש את הדעת לכל מיני נושאים ואידאות ותפיסות ואיזמים שיטפלו בקדושת החיים, בערך החיים, וכי הביטחון האישי של האדם בתוך המדינה חשוב פחות מאשר בגבולות, וכי התדמית המוסרית האישית של הישראלי חשובה פחות מרמת החיים שלו, ולא על הכלכלה והאבטלה ומקומות העבודה, צוותות, חוקרים, מחקרים, השקעות, ספרים, יוזמות, וצריך את זה. אבל על הנפש, עין, על הרכוש, הרבה תשומת לב, הרבה עבודה. אבל מה עם הנפש? כותב רבי מאיר שמחה כהן מדווינסק, בעל אור שמח, בספרו על התורה משך חוכמה, בפרשת אמור: ידוע שענייני עבודה זרה היו להנות לעצורות המשפיעים במסירות נפשם ובשריפת בניהם ובנותיהם ובהתגודדות ובשריטה, הכלל להרבות אכזריות ונקימה בנפש האדם. וכמו שאמר הנביא, זובחי אדם עגלים ישקון. כלומר, המצב של עובדי האלילים היה ליזום פעולות שתפתחנה את האדם האמיץ, את האדם האדיש, את האדם האכזר, וככל שאכזריותו גדלה, הוא היה יותר גבר, מה שקוראים, יותר נעלה. ולא התביישו לעשות זאת בתוך המקדשים. מצד אחד, צער בעלי חיים, עגלים יישקון, ללטף את הפודל, לתת לו אוכל, לשים מודעות ענק, שלטי ענק על אוטובוסים ורחובות, שיש לדאוג לאוכל מיזין וטעים לחתולים, לייבא אותו מחוץ לארץ, ודאי ודאי לכלבים. אבל מצד שני, אומר הנביא, זובחי אדם, את האדם בין מינם אפשר לשחוט ולסבוח. פעם זה היה לפסל, היום לאידאה, להשתוללות. נמשיך בדבריו של משך חוכמה.
עד שאיר הקדוש ברוך הוא באור תורתו אשר ציווה המצוות לישראל לא עתה עליותם ולשלמות המציאות, לא לשלמותו. כי אם צדקת מה תיתן לו, ולבושו צדקה. והוא נתן ביסודי תורתו חמלה וחנינה על נפש האדם בלי הפוגה ובמחלוקות שונות. הכהן מצווה לקדשו, הלוי לסמכו, הישראלי לכוננו בהונו, ובל יימכר לעבד. ואם יימכר באופנים שונים, אז לא תרדה בו בפרך. גר תושב לאחיותו, עבד כנעני שלא לביישו, הבהמה שלא לצערה, ואם נאכל בשרה, לא נאכל בלי חמלה, רק באופנים שונים אשר ממעטים צערה, רק כי צער המוות אשר מזה לא תנצל. אם נדוש לא נחסום פיה, וגם לה מגיע יום חופש בשבוע, בקיצור, כל התורה ומצוותיה מורים חמלה, חנינה, חסד רחב של השם יתברך. אלה דבריו של אור שמח. התורה בונה אדם, התורה בונה רחמים, למין ההריסה ועד יום המוות. התורה מחנכת את האדם לכך שצער בעלי חיים עבירה מן התורה היא. ואפילו לחמורו של השונא מצווה לעזור בהמכרה ונפל תחת מסעו. ובמצווה תף קוף נון תת, כתב ספר החינוך, לא תשחית את עצה כדי ללמד נפשנו לאהוב הטוב והתועלת ולהידבק בו. אפילו על עץ יש לחמול, ומכאן לימדו חז"ל שהאבון החמור ביותר רצח הוא. ואפילו השבת הקדושה, ואפילו יום כיפור, הצום הגדול והנורא, נדחים מפני פיקוח נפש. יש ערך גדול מזה? והיום מה זה? כלום. אם על חייו שלו אינו חס, על חיי אחרים יחוס. אנחנו עדים להרפתקאות, להרפתקנות, להשתוללות, אם זה במצוקי נחל דרגות, אם זה אופנועים על הכבישים, אם זה בטיפוס הרים בטיבט ונפל, ואם זה באופנועי מים בכנרת או בים התיכון. הרפתקנות לשמה, זלזול של האדם בכבודו, בחייו שלו, ודאי וודאי בזולתו. זה מתחיל למין היתר של הפלות, ועד לרצח מתוך רחמים של חולים מסכנים. בכל התחומים, אותו יחס של רצינות לחיים, של חמלה, הולך ונעלם. הלא כי סדום היינו, סדום משמשת בעם ישראל כסמל לאכזריות. וכולנו יודעים הסיפורים שכתובים במדרש כיצד נהגו סדום בעניים ובמסכנים, חסרי בית וחסרי מאכל. לצערנו גם היום בשכונות יוקרה זה קורה, אבל יותר גרוע מאשר בסדום. רבות רבות שמענו, קראנו על אותם רוטוויילרים, אותם כלבי טרף שקופצים על בני אדם, פוצעים וטורפים אותם חיים. ואם יקום מישהו ויערוג את אותה חיית טרף, הרי שהוא יישפט, כי הוא פגע בחיה, חיה מוגנת. אספר לכם אנקדוטה, סיפור מאוד מעניין.
והעניין שבו והייחוד שבו מעניין שבעתיים. בספר מן המצר שכתבו הגאון הצדיק רבי מיכאל דוב וייסמנדל, שיירף של קהילת נייטרה, קהילה חשובה בהונגריה, הוא מצייר ומתעד בני קהילתו איך שמרו על צלם אלוקים גם ברגעים הקשים, האיומים והמצררים יותר, ואז יכולים אנחנו להשוות אותם אל אותם חיות טרף, אל אותם נאצים ארורים. והסיפור הוא כך, אצטט מילה מילה: העלו את היהודים אל רכבת המוות, אל אותה דרך שממנה לא יחזרו יותר. עמד אותו אני המתפרנס מגידול תרנגולים, תלמיד חכם מובהק ומפורסם, מורנו הרב אייזיק רוזנצווייג, השם ינקון דמו, וצעק והתחנן מחלון מרכבת הרצח אל מקב, אל המקים אותו, אל הנאצים הארורים, אשר צחקו צחוק גדול וירקו בפניו, כי איך יבינו הם מהרחמים אל בקשת היהודי האכזר במרכאות הזה, אשר אשתו וילדיו הקטנים סבבו ומבקש את נוקשיו בתחינה ובקשה למור. תקשיבו בבקשה רבותיי, מה הוא ביקש מחלון הרכבת? לא כסף ולא זהב. כה ביקש מהגרמנים הארורים: לכו לביתי ותנו מים ומזון לתרנגולים, כי לא אכלו ולא שתו זה יום שלם. עד שראה רב אייזיק ז"ל את חברו מורנו הרב משה יהודה צילץ, השם ממקום דמו, אשר באותה שעה עוד נשאר מחוץ לגזרה ולא הוא עלה אל הקרון, עומד מרחוק, וצעק עליו בקול גדול: צער בעלי חיים דאורייתא, תנו מים ומזון לתרנגולים. אימה הצדיקים התרנגולים ואנחנו החטאים, אימה הרחמנים שאסרו את השחיטה, הם הגויים, הם מרחמים, הם הגרמנים, אסרו את השחיטה של בהמות ועופות על ישראל האכזרים, אשר עליהם אמר הנביא: זובחי האדם עגלים ישקו. כן כותב הרב מייס מנדל, בואו תראו מה בין לבין. התורה הקדושה אסרה על אדם לאכול לפני שיחתן מאכל לבהמתו. עומד אותו יהודי בדרכו האחרונה ומבקש שיתנו אוכל לתרנגולים שלא יגבעו, כמו מפלנטה אחרת. ואיפה חיים היום אנחנו? באיזו תרבות? מילא עבודה זרה קנו אותה, מה אפשר לעשות? תשאלו מה? מינות חמורה מעבודה זרה, אתאיזם, כפירה בעיקר שעל ברכי המתחנך הנוער הישראלי בבתי הספר, חמורה מעבודה זרה. גילוי עריות, התאוות גוררות אותם, העולם הורס אותם. אבל מה עם רציחה? ערך עליון בכל העולם התרבותי, ערך. אז מה יגידו? זה לא נורא, זה כמו באמריקה. הוא אשר התחלתי, נכון? אצל האמריקאי זה נורא וזה לא נורא. אבל אנחנו, עם ישראל, עם השם, כשאותו עיתונאי ניסה לפענח מה השורש, הוא חזר אחורה אל תקופת השירות, אל תקופת המילואים, אל אותה תחושה של אדם שמסתובב עם אקדח,
עם רובה. ואני שואל שאלה, נכון אנחנו מוקפים, נכון אנחנו במצור, נכון האדם מסתובב כאן פעמים רבות עם אקדח לצורכי הגנה, אבל הבה נבדוק עם אותם אקדחים שישנם אצל בני אדם ולו ברישיון במשך השנה האחרונה, הצילו יותר בני אדם או הרגו יותר בני אדם? ואולי נעשה שקלול של 10 השנים ונספור כמה בני אדם ניצלו ממוות בזכות האקדח שבחגורתם, וכמה בני אדם קיפדו את חייהם מאותם אקדחים שמסתובבים כאן מאיש לאיש ומאדם לאדם, עם רישיון או בלי רישיון. האם לא הגיע הזמן לעצור זאת? על כך צריך למנות ועדות? הלא האלימות נמצאת בכל פינה. ציינתי שהיום הגיע הזמן לתת את הדעת מסיבה נוספת. עד היום הכל היה קשור עם רצח רבין. וכשבאחד האימותים בטלוויזיה העלה שדרן מפורסם, איש טלוויזיה מובהק, ישראל סגל, את נושא רצח רבין, ושאלתיו בפומבי וכי אדום דמו מכל 200 האנשים האחרים שנהרגו השנה, מכל 1,000 האנשים האחרים שנרצחו בשנים האחרונות, הוא התחיל לצעוק, כן, זהו, הרב בן פורד רוצה לטשטש, להעלים, להסוות, להתחמק מרצח רבין. עניתי לו, לא, אלא ההפך, אני טוען שגם המקרה ההוא הוא חלק מהתרבות שאתם יצרתם, חלק מאווירת האלימות. אותו רצח לא שאב את ההתנהגות שלו מספר הספרים, אלא מספרות הפשע, או מאווירת ההידרדרות שהרחוב נמצא בה. היום, משעה שהשמאל קיבל את ליטרת הבשר, וסוף כל סוף חזר לשלטון, וסוף סוף התמונה של רבין כבר מקבלת ממדים יותר קטנים, הגיע הזמן לקיים דיון אמיתי. פשע חמור הוא אותו רצח של ראש הממשלה. פשע חמור לא פחות, לא פחות, ואני חושב שהרבה הרבה יותר, רצח של כל איש ואישה, של כל נער ונערה. בניגוד לאותם אנשי תקשורת אשר לדעתם שי הרצח זה רצח פוליטי, הרצח האיום ביותר, הנבזי ביותר, זה רצח פוליטי, אני חושב שרצח של אדם חסר הגנה הוא הרבה יותר נבזי מאשר רצח של אדם שמוקף בעשרות אנשי שבק. זה רצח, אבל האם זה לא מתועב יותר לרצוח אישה בבית חסרת הגנה? לסרור, להרוג ילד, נער, על הדיסקו עם סכינים? זה לא הרבה יותר מזעזע? זה לא הרבה יותר נבזי? אני חושב שכן, הם חושבים שלא. למה? כי זה רצח פוליטי? למה? כי זה כמו באמריקה? אז גם רצח פוליטי כמו באמריקה, גם את זה למדנו מהם. רציחות פוליטיות רבות היו שם ובשאר ארצות העולם. אז אם אתם רוצים אמריקניזציה, אז גם זה אמריקניזציה. אבל כשאנחנו נמצאים בשבוע של החורבן, כשאנחנו קוראים את מגילת איכה, כשאנחנו קוראים את הפטרת חזון,
אותו עולם קם לתחייה, אותו עולם של פעם, אותו עולם שהביא להתמוטטות, אותן נורמות של אנטי מוסר. גם אז הייתה אמריקה של בבל, ועמים רבים ואכזריים היו. האם למדנו מהם? כן. מתי? אז. ומה קרה לנו? מה שקרה לסדום ועמורה. ולעומת זאת חיינו אלפי שנים בתוך הישמעאלים אחד והאירופאים מאידך, ולא למדנו מהם. כי אם הכל כל יעקב, הידיים לא תהיינה ידי עשיו. ארצות הברית, הארץ היום, שיא הקדמה והטכנולוגיה, אבל נרצחים יותר מה שבמלחמות עולם. כלומר, אין התרבות, אין החינוך, מיטיב את ערכי המוסר של האדם, אולי להפך. אך אין יראת אלוקים במקום הזה והרגודי, אמר אברהם אבינו. על מה? על דבר אשתי. איך? אין בעיה. יכולים ללביש תיק, ריגול וכדומה. ובחיי הרחוב לא צריך ללביש גם את זה. בכלל לא צריך. אפשר להרוג בני אדם על דע ועל ה. על נקימה ועל נתירה, על ממון ועל דברים גרועים מזה. מי שם לב? מי נתן את האחריות? איזו ועדת חקירה פיתרה מישהו מעמדה כלשהי בגלל מעשי הרציחות שגוברות והולכות? הרציחות מכת מדינה. ואי אפשר להשאים כאן את הערבים. וכששואלים אותי, רגע, אצלכם אצלכם אתם אין אלימות? נו, בטח שלא. לא, תעזוב, אתם בפנים, בחברה, סוגרים, מתייחים, מעלימים. אבל עובדה שאין בשכונות חרדיות תחנת משטרה. כן, כי אצלכם לא מספרים החוצה. ולא נרגעים בנסיכי. ואין בפי הוכחה מוחצת, עד שלצערי אני צריך להשתמש בטסט הזה. למה אין אף רציחה בציבור חרדי? הלא 50 שנה אנחנו חיים. 50. וכי נרצחה מעולם אישה חרדית? וכי נרצח מעולם אדם חרדי? לא. בציבור החילוני עברו כבר את 5,000 בהצטברות השנים. עברו. 0 לעומת 5,000. אין מקדם סטטיסטי כזה. ואנחנו יודעים, אם מקבלים סטטיסטיים, פירושו, על כל X מעשה אלימות של מכות, של בריונות, יש מקרה אחד של רצח. הבה נאמר על כל 1,000 מקרים של אלימות, של קטטה, רציחה אחת וכדומה. על כל כך וכך מקרי גניבה, שוד מזוין אחד. יש גם סטטיסטיקה בגרפים שעולים מ-0 אל 100. אם כן, הבה נחזור. נבנה אקסטרפולציה. ומשעה שמוכח בקטע שאין להסתיר, הרי לא נסתיר את הגביעות, הרי איש לא יטען שהחרדים מסתירים את הגביעות, יוכח לעין כל שהרציחה נלוות עם עבודה זרה וגילוי עריות, אם אין אלוקים במקום הזה. וכשיש אלוקים, וכשיש יראת שמיים, וכשיש קדושה, וכשיש טהרה, אין סדום ועמורה. לא יגורו בכפיפה אחת סדום ועמורה עם יראה וכבוד, עם תורה ומצוות. ומכאן
להסתכלות הבאה. לא ניתן להתייחס אל חיי אדם בצורה סלקטיבית. רציחה זו מותרת וזו אסורה. לא. בשעה שבתי משפט יתירו הרג של אנשים חסרי מגן בקשתם ולא בשרשתם, בשעה שבתי משפט ומערכת חוק ומוסר כביכול תתיר הפלות, בשעה שמערכת בתי משפט תתייחס בגלות ובסלחנות אל תופעות של רצח של ילדים שהרגו את אבותיהם, של אבות שמתעללים בילדיהם, עד כדי כך שאפילו יטילו צנזורה על סיפור כי זאת אישיות ציבורית, כמובן חילונית, אילו הייתה חז ושלום וחז ושלום אישיות חרדית או רבנית, הלא היו חוגגים בראש חוצות, לא צנזורה הייתה נעשית, אלא ההפך להפך, ההפך וההפך. אשרינו שלא הגענו לדברים כאלה. אבל בערב תשעה באב אנחנו צריכים לתקן, כי כמו שכתב הרמב״ם, התענית נועדה לתת לנו לעצמנו תזכורת של מעשינו שהם כמעשה אבותינו אשר בגללם חרב ביתנו והוגלה עמנו. כן, אותם מעשים שלנו כיום של הרג בראש כל חוצות, מילתי המשפט צדק ילין בהבאתם מרצחים, ואמרו חז"ל, תורה שבעל פה ומרומד בפסוק, שפיכות דמים יהרג ועל יעבור. אם יאמרו לו לאדם, הרוג את חברך ולא נהרוג אותך, יהרג הוא ועל יהרג חברו. ואמרו חז"ל, סברה ישרה היא, מאי חזית דדמה חסומה כתפי, דילמה דמה דחברה חסומה כתפי. מניין לך שדמך אדום יותר? אולי דמו של חברך אדום יותר. זהו המשל והנמשל. ובכן, עדיף חייב האדם שיהרג הוא ולא יערוק חברו כדי להינצל תמורתו. זו ההלכה, ועליה הומתו יהודים בשואה ובהרבה הרבה מקרים אחרים. זו השאלה הכואבת של הנביא. איך הייתה לזונה קריאה נאמנה? צדק יליד בה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו קשר איתו, ואנחנו בגדנו בו, בגדנו בתורתו, בגדנו בערכיו, ותחת אותה באר מים חיים, כי אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב בורות נשברים אשר לא יאכילו המים. חשבו שהצבא יהיה גורם מחנך. בן גוריון קרא לו כור ההיתוך, ואך דבר אחד כאב וכואב להם, שחלק מן הציבור לא מותח באותו כור היתוך, הלא הם בני התורה אשר מותחים באוהלה של תורה, אשר נמסים בחום הקדושה. הבה נראה איזה תוצר מעולה יותר, איפה יוצאת פלדה טובה יותר, זהב נוצץ יותר, באיזה קור ובאיזה היתוך. האם בקור ההיתוך הצבאי תחת פיקודם של קציני החינוך, או ביקור ההיתוך של תורה שנמשלה כאש, הלא כל דברי כאש, אומר הנביא.
ואותה אש ממיסה אנשים ובונה ויוצקת אנשים שכל כולם חמלה וארוך. מסופר בהקדמה לספר מכתב לב אליהו, שיחותיו של הצדיק רבי אליהו לופיאן, שהיה מנהל רוחני בישיבת כפר חסידים שכעת חוגגים יובל לקיומה. כן סיפר אחד המלווים של הרב שהיה מלווה אותו מבוקר בוקר מביתו לבית המדרש לתפילת שחרית. כבר זקן היה הרב, כבר חלוש היה הרב, והיה צריך לתומך. היה מגיע אותו בחור בוקר בוקר, ממתין לרב ליד חדרו, נותן לו יד, תומך בו ומלווה אותו אל התפילה. והנה הוא שם לב שהרב איננו הולך בקו ישר, אלא באיזשהם זיגזגים, והוא סוחב אותו לימין ולשמאל, לשמאל ולימין, כאונייה מטלטלת. בתחילה חשב כנראה הוא זקן והוא חולה והוא לא יציב, ולאחר מכן הבחין שיש כאן איזשהו סדר, שכל יום כל יום הוא מנדד אותו באותם כיוונים. ואז החל הבחור המלווה להסתכל מה קורה על האדמה. אולי יש אבנים, אולי הדרך לא נוחה. ואז הוא נדהם לראות. במסלול הליכתם היה תל של נמלים. כן, כן של נמלים, תל. וכן הנמלים הלכו לדרכם. שיירה ארוכה של נמלים שמחפשת ומביאה את אוכלה, את אותו אוכל שהיא יוגרת מתחת לאדמה. והרב, הרב אליהו לופיאן זכר צדיק לברכה, שכבר התקרב לגיל 90, היה מתבונן באדמה ונזהר שלא לדרוך על הנמלים. כן, אותו גאון צדיק שראשו מגיע השמיימה, אבל גם נזהר ברגליו שלא לדרוך על נמלה. נו, אולי תחפשו על מי ממנהיגי המדינה או הסופרים, אנשי רוח או פרופסורים יאמרו דבר כזה? אז נבין לאורם של מי התחנכנו. אז נבין מה קורה באותו מקום בצפון ברכסים כשמתכנסים ל-50 שנות קיום הישיבה. מי הם האנשים שהציבו את העמודים? נבין מה בין אותם אנשי רוח שעיצבו את תרבות בעלי החיים בגרמניה ובישראל היום, לבין אותם אנשים שעיצבו ומעצבים את חיינו שלנו, של העם היהודי. אז נבין מאיפה אפשר להגיע לנורמות של סדום ועמורה, ומאיפה אפשר להגיע לנורמות של אוהלו של אברהם אבינו, שאפילו על סדום ועמורה היה מלא חבלה, שאפילו על סדום ועמורה ביקש לגונן ולהתפלל מפני עונשו של הבורא יתברך. הלא כרחוק מזרח ממערב, כן רחוקים אילו מאילו. עלינו להתבונן במעשינו, שלצערנו מדרדרים ואולי גרועים יותר מאשר אלו של מעשי אבותינו. והמדהים מכל, זה כבר לא פילוסופיה, זה כבר לא שטיפת מוח, זה כבר לא דמגוגיה, לעובדות. האם אינכם רואים להיכן העגלה מדרדרת? האם אינכם רואים למה גורם אותו חינוך,
אותו חינוך לג' עבירות, אינכם רואים? עד כדי כך האנטי מעבר אתכם? האם אינכם חושבים לבנות תוכנית טלוויזיה ווידאו ואודיו ומה לא, להכניס לאנשים רוח וחמלה, אחווה ורעות, ותמשיכו לשסות ולהסית? לא נותר לנו אלא להמשיך במלאכת החינוך. לא נותר לנו להיזהר. ואני אומר לכם רבותיי, זה חדר אלינו. הנגיף חדר. ברוך השם שעוד לא באותה עצמה. אבל אל נחשוב שאנחנו נקיים וסטרילים. זה מתחיל בהפגנות רחוב, זה מתחיל בידוי אבנים, זה מתחיל בפשקבילים ברחובות, זה מתחיל ממלבים פני חברו ברבים. אבל זה יכול להגיע גם יותר רחוק, כי באפם הרגו איש. אין חברה סטרילית. אין. אם כן, הווה נתקן מעשינו. הווה נשבור את עצמנו. כמו שכתב החזון איש באותה מודעה מפורסמת, הבריונות נטע זר בעם ישראל, האגרוף סמלו של עשיו, כתב מורי ורבי הרב שך בתגובה לקבוצה מסוימת שהפכה את האגרוף לסמל שלה, לגאווה שלה, ועדיין קיימת, ועדיין קיימים. אנחנו סמלנו אהבה ואחווה, שלום ורעות. ובעוון שנאת חינם חרב הבית השני, ובאהבה בחסד ייבנה הבית השלישי. ואנחנו נמשיך ונתחזק, נמשיך ונתגונן מחדירת רעיונות כאלה, נמשיך ונתפלל שהקדוש ברוך הוא ינקה את בית ישראל מאותם חיידקים, מאותה חדירה של הרס חיי אדם, של הרס כבוד האדם, של הרס שלוות האדם. ויקוים בנו ומלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים.